איך אנחנו משיגים אהבה אמיתית עוד לפני שהכרנו את הבן זוג או את הבת זוג? דוקטור ג'ון גריי כותב בספר שלו Men are from Mars and Women are from Venus שהלב שלנו הוא סוג של מדבקה. המדבקה הזאת יכולה להידבק מספר מוגבל של פעמים. יש לבת שלי חוברת מדבקות. עכשיו מה הבעיה? שהיא אוהבת להעביר מאלבום לאלבום. איך מתבצעת העברה? היא לוקחת מדבקה מהאלבום הזה, מדביקה אותו על המצח. לוקחת מדבקה נוספת, מדביקה אותה על האף. על הפרצוף, על השן, על הזקן. שלי, כן, לא של עליין זקן. ואז היא מעבירה את זה משם לאלבום השני. וככה בשלב מסוים בא אליי ואומרת לי, אבא, מדבקות מתחילות לברוח לי מהאלבום. מה כפר עלייך? נגמר הדבק. יש מצב שאנחנו מאבדים את הדבק של הלב שלנו. כל פעם שהלב נדבק, מתי שהוא משתחרר, יורד לו קצת מהדבק שמגיע הדבר האמיתי, קשה להדביק אותו. אני אסביר את זה בצורה פשוטה יותר. החמודה שלנו קוראים לה מיטל. מיטל פגשה בחור מקסים, מתוק, בשם אבי. אבי הוא אחד החתיכים הכי הורסים שקיימים בעולם. חתיך, הורס, חתיך, הוא דוגמה צמרת. היא רק רואה אותו, היא... הם יוצאים 3-4 חודשים, 5 חודשים, אחרי 5 חודשים היא קולטת שאבי הוא רק יפה. זאת אומרת, בתור בובה הוא נפלא, בתור פסל, להעמיד אותו שזה פצצה, בתור בן זוג, הכל טוב. לא מתאים. אז היא אוספת אותו. והיא פוגשת בחור בשם איציק. איציק הוא מה זה מצחיק? הוא קורע משחוק. הוא לא יפה כמו אבי, כי אין יפה כמו אבי, אבל הוא מצחיק. היא רק רואה אותו. איזה מתוק, הוא כזה מצחיק. 4-5 חודשים היא פתאום קולטת שאיציק הוא רק מצחיק והוא צוחק על כל דבר, גם על דברים שהם לא כל כך מצחיקים וגם דברים שהוא אמור לבכות מהם, גם עליהם הוא צוחק והיא אומרת, טוב, מצחיק? יש גבול אליו. זה לא מתאים. נפרדים. היא פוגשת אחר כך בחור בשם קובי. קובי הוא לא יפה כמו אבי, כי אין יפה כמו אבי, הוא גם לא מצחיק כמו איציק, כי אין מי שמצחיק כמו איציק. אבל קובי הוא מה זה רגיש? הוא כזה רגיש. הוא מבין אותי. הוא מכיל אותי. אחרי 4 חודשים היא קולטת שקובי הוא בכיין מיילל, שפשוט יותר מדי רגיש והוא סוג של בחורה בגוף של גבר. אז זה לא זה. היא מחכה קצת זמן לחזור ולהתאושש מכל הקשרים הפוגרים שלה. היא פגשה מישהו בשם משה. וואי, משה? משה, אחד האנשים הלארג'ים, אין דברים כאלה. הוא מפנק אותה, הוא לוקח אותה, הוא קונה לה, הוא עושה לה, הוא מה זה חבל? לארג'. לארג', וגם יש לו את האפשרות להיות לארג'. טוב, הוא לא יפה כמו אבי, כי אין יפה כמו אבי, הוא גם לא מצחיק כמו איציק, כי אין מצחיק כמו איציק, והוא גם לא רגיש כל כך והוא לא מכיל אותה כמו קובי, אבל יש לו כסף. אחרי 4-5 חודשים, ממש רע לה, והיא מבינה שכסף זה לא הכל בחיים. אז היא נפרדת ממנו. הבחור שהיא פוגשת, הבא, שאיתו היא אולי תתחתן, הוא בחיים לא יהיה יפה מספיק, כי יש לה את אבי בראש. הוא בחיים לא יהיה מצחיק מספיק, כי יש את איציק. הוא בחיים לא יהיה רגיש ולא יבין אותה באמת, כי היה את קובי. והיא אף פעם לא תחשוב שהוא לארג', אלא היא תחשוב שבעלה קמצן כל הזמן, כי היא פגשה את משה. זה נקרא הדבק של הלב. כל פעם שהלב נדבק, מתי שהוא נפרד נוצרת צלקת בלב. אנחנו לא רואים אותה ואנחנו לא מבינים שזה צלקת שאין אין, אין להשיב אותה. אני מדבר על קשר, כל מעורבות רגשית. מעורבויות רגשיות אנחנו נכנסים אליהם כל הזמן. כל האנשים שאנחנו נמצאים איתם בעבודה, השכנים שלנו, אפילו קרובי משפחה רחוקים שאנחנו מכירים, תמיד אנחנו נכנסים למעורבויות רגשיות. אבל ברגע שהמעורבות הרגשית היא הופכת לשלב מעבר. זאת אומרת, אנחנו נותנים לעצמנו את האפשרות להתחבר מעבר להיכרות האישית הרחוקה, פה כבר הלב מתחיל להידבק. יש עוד דבר חשוב מאוד שצריך לדעת, שמדביק עוד יותר את הלב. זה מגע. כל מגע מחבר, כל נגיעה הכי קטנה, אפילו נגיעה פלטונית לחלוטין, שאין בה שום עניין של קרבה מעבר, היא יוצרת חיבור. עשו מחקר בארצות הברית, עם איזה מלצרית אחת, לא יהודיה, שניסו לבדוק האם אפשר להקפיץ את הטיפים שהיא מקבלת בכמה אחוזים. הציעו לה, שעד עכשיו היא עבדה שנה, היא יודעת פחות או יותר מה הממוצע של הטיפים שהיא מקבלת בכל ערב. הפעם, מתי שהיא מגישה את החשבון, שתניח את היד שלה על הלקוח או על הלקוחה שסעדו שם במקום. עצם הנחת היד הקפיצה לה את הטיפים, במשך כמובן תקופה של 3 חודשים של מבדק, בלמעלה מ-45%. זה מטורף.
זאת אומרת, מגע יוצר חיבור בין אם אנחנו רוצים ובין אם לא, שאנשים לוחצים ידיים, נוצר ביניהם חיבור, שבן אדם עצבני ועוד שנייה שובר את העצמות של מישהו, ברגע שהחבר שלו מניח לו את היד על הכתף, באותה שנייה, פום, הוא פתאום נרגע. למה? כי מגע יוצר חיבור בין שתיים. עכשיו, החיבור נוצר בין אם זה מתאים, בין אם זה לא מתאים, בין אם זה דבר שטוב לך או לך, בין אם זה דבר שהכי גרוע בעולם. נוצר חיבור, וברגע שיווצר הניתוק, זה יהיה קריאה, זה יהיה צלקת, וזה יגרום לאחר כך לאהבה שלא בטוח תהיה כזאת חזקה. אז אם אנחנו רוצים להבטיח לעצמנו מעכשיו, שתהיה לנו אהבה אמיתית, שתוכל לאהוב את אשתך, שתוכלי לאהוב את בעלך באמת, אבל בחיבור של אחד, והיו לבשר אחד, שלא תוכלו לשנייה אחת להיות אחד בלי השני, זה תלוי בכמה נשמור על הלב שלנו בריא, בכמה נשמור על הדבק של הלב. שיהיה בהצלחה.